מלחמת יום כיפור הפכה לסמל לעיוורון מדיני וצבאי שכמעט נגמר באסון וחורבן בית שלישי, כפי שתיאר זאת משה דיין, מי שהיה שר הביטחון בזמנו. עדויות חדשות שנאספות בימים אלה מתארות עד כמה עמוקה הייתה היהירות של הדרג הצבאי, דיין בראשו, שפינטז מסתבר על כיבושים צבאיים עד עיראק וכווית רגע לפני המלחמה. הכתבה של גילית קויפמן ואור הלר. זה סיפור חיי כקמ"ן פיקוד צפון. תת-אלוף במילואים אשר סדן הוא אחד מקציני המודיעין הוותיקים והמוערכים בחיל המודיעין של צה"ל ההוא, צה"ל של דור 1973. יום כיפור הייתי עין קמ"ן חתמ"ר 820 ברמת הגולן, קצין ותיק כבר בגזרה, שהצליח להפוך את חייו בשבוע אחד. רבות דובר, נחקר כבר וסופר על המלחמה הנוראה ההיא, המלחמה שהדהימה את הדרג הצבאי והפוליטי והמדיני, מלחמה שחשפה זכיחות, אטימות, יוהרה של ההנהגה הישראלית באותן שנים. המחיר היה קשה מנשוא, אלפי חיילים, הרוגים, פצועים בגוף ופצועים בנפש, ומדינת ישראל שנשארה עם טראומה לאומית עד היום, עם מילה אחת שתהפוך לסמל המחדל, הקונספציה. שבועים היינו בקונספציה שלא תהיה מלחמה, גם כשכל הסימנים הראו שכן. אבל העדות הזו של תת-אלוף במילואים אשר סדן שופכת עכשיו אור חדש על עומק הניתוק ועוצמת היהירות של שר הביטחון דאז משה דיין, ועל עוצמת הניתוק והיוהרה של כל מי שהלכו אחריו בעיוורון אל התהום. שבועיים בערך לפני המלחמה הגיעו כל המי והמי והעוז ונוז לחטיבה, ובראשם דיין. היה רמטכ"ל, היה אלוף פיקוד, היה עוזר ראש אמ"ן. אנחנו רוצים מפה של 250,000 של הגזרה. זו מפה שרואים בה את טורקיה, את עיראק, את איראן, את כווית, ערב הסעודית, רמת הגולן כמובן. ואז ניסיתי סקרן, מה זה פתאום מפה כזאת? אני תולה את המפה על הקיר עם השטחן, טק טק טק, ומה שראיתי זה דיין נעמד על המפה שאני תליתי, ושואל את הנוכחים איזה צירים מגיעים מרמת הגולן לכיוון עיראק וכווית. ואני לא מבין על מה מדובר, ואז הוא מוסיף וממשיך. שדות הנפט נמצאים כאן וכאן, והוא הצביע בגדול על האזור של כווית ושל עיראק. איך אנחנו מגיעים, איזה צירים מגיעים, והתחילו לדון באיך צה"ל יכול להגיע אל שדות הנפט בעיראק. משה דיין, לפי עדותו של אשר סדן, מפנטז על כיבושים גדולים. הוא לא מזהה את האיום האמיתי שרוכש ורוגש ומתארגן לו מתחת לאף. ימים לפני מתקפת הפתע של סוריה ומצרים, משה דיין בכלל חולם לכבוש את שדות הנפט של כווית. אנחנו היינו יהירים, זלזלנו באויב, ראינו בו כאחד כזה שלא מסוגל באמת להתמודד איתנו. אנחנו חזקים, אנחנו נבונים, אנחנו צודקים, נקודה. זה היה רציני בעיניך שדיין רוצה לרוץ מזרח עד כווית? מה זה רציני? תחשבי, דיין היה איש נערץ על כולנו. ישראל זה דיין, זה איש נערץ. אני באופן אישי, שאני ראיתי דיין, היה לי כמו פיק ברכיים. העדות המפתיעה הזו של תת-אלוף במילואים אשר סדן הוקלטה עכשיו במסגרת יוזמה חדשה, My Record, אפליקציה חדשה ובה אוסף עדויות שהקליטו חיילים שלחמו במלחמה הנוראה ההיא. מאחורי היוזמה הזו עומד דוקטור בועז תמיר, מומחה לניהול ויועץ לחברות הייטק בינלאומיות בהווה, אבל גם טנקיסט שריונר בזמן מלחמת יום הכיפורים. נפל עלינו, על הפלוגה שלנו, להיחשף להתקפה הסורית המרכזית על רמת הגולן. שהיינו בעצם פלוגה
פלוס קטנה מאוד, מבודדת, ובעצם נמחקנו ונשארנו שם מבודדים במערכה, לא רק עצמנו לבד מול כוחות סורים עדיפים בסדרי גודל, אלא גם ללא שרשרת פיקוד. ומי שהצליח לעשות את הבלימה ב-12-20 שעות המרכזיות, זה אותם חיילים צעירים, ולימים הסתבר לנו שגם מחקו אותנו. זאת אומרת, לא התייחסו אלינו כאילו הדחקה לאומית, הדחקה צה"לית, מעולם לא דיברו איתנו. ואמרתי, כן, אני רוצה ליצור פלטפורמה שתאפשר ללוחמים מהשטח, שהם עשו את המלחמה, הם שילמו ומשלמים את המחירים עד היום, אם לא ביום, בלילה. והתחלתי להגיד, בואו תספרו את הסיפורים שלכם. אף אחד לא ימחוק אותנו מהאירוע. הניסיון ליצור מאגר של עדויות, מאגר של זיכרונות, מתחיל לקרום עור וגידים. עוד ועוד אנשים מהדור ההוא, דור 1973, באים להקליט את הסיפור שלהם. אלה הם כבר גברים מבוגרים, בני 80 ו-70, שרוצים להשאיר אחריהם עדות ברורה ומוצקה על התופת שהיו בה אז. אלא שגם הרבה ישראלים מקליטים את הסיפורים מהעורף, ממשפחות ההרוגים, הרבה אנשים שרוצים לתאר את הכאוס שהיה בחברה הישראלית אז, כשהמלחמה הסתיימה. סיפור בתי קברות הרעים. לקחו שדה חרוש פשוט באפולה, בפאתי אפולה, והביאו את ההרוגים, את החללים של מלחמת יום הכיפורים, להתאמן. שמו לכל אחד שלט עם כמה אבנים, וזה הקבר שלו. למשפחות שלחו מכתבים הביתה. לא שלחו רופא, לא שלחו קצין, מכתב הביתה, אחרי שהמשפחות במשך ימים ושבועות ארוכים. הוציאו שליחים לחפש בבתי החולים, בשטחי הקרבות, את הבנים שלא ידעו איפה הם, היו נהדרים. הגיע מכתב הביתה שאומר, הבן שלכם נהרג, הוא תמון בבית קברות הראי באפולה או בבארי, אתם מוזמנים ביחד להתייחד עם זכרו, ביחד מאות אנשים הגיעו. אחי, כמו רוב הנופלים במלחמה, הובא למנוחות בבית עלמין הראי, מבלי שמי מהמשפחה והיקרים לליבו ילווה אותו בדרכו האחרונה. במקרה של אירי, כך נהגנו לכנות אותו, זה מתרחש בשדה חרוש בפאתי העיר אפולה. שבעה לא הייתה במהלך המלחמה, וההתרגשות גדולה ומאוד ניכרת על כולם. עבורי זו הייתה מכה על התודעה, סוג של חותמת לגבי מותו. זהו, זה מוחשי, לראיה יש כאן קבר. מלחמת יום הכיפורים היא גם היום פצע פתוח, מדמם, טראומה שלא דומה לאף מלחמה אחרת בתולדות המדינה. קו שבר בהיסטוריה הקצרה יחסית של מדינת ישראל וצה"ל. כמעט 50 שנה אחרי והדור ההוא, מי שלחם, מי שהציל את המדינה הזו, עדיין רוצה לספר על מה שקרה לו, על מה שהתרחש בחזיתות ובעורף, רק שלא נרפה לרגע ולדון בלקחים שהמלחמה הארורה ההיא השאירה בנו עד היום, בין אוקטובר 1973 לאוקטובר 2022.